Musigloves זהו פרויקט במחשוב לביא שמשלב טקסטיל ומספר רב של חיישנים לבעלי מוגבלויות. פיתחנו בעצם אפשרות, באמצעות מחוות ידיים, ליצור מוזיקה. דרך מחוות תנועות יד יהיה אפשר ליצור מוזיקה. כפפה ימין שולטת על התווים, מי דו, דו, רי, בי, פא, סול. כפפה ימין יש לה עוד חיישן שהוא שולט על אפקט מסוים. האפקט הספציפי הזה זה ככה הוא נשמע. בנוסף, כפפה שמאל שולטת על האוקטבה, אם זה דו נמוך וזה דו גבוה, ובנוסף יהיה אפשרות להזיז את הצליל, ככה זה נשמע. משלב פה הרבה חיישנים. בנוסף, הכפפה מתממשקת עם כל תוכנה מוזיקה אפשרית. מתניה, אתה יכול להחליף לבוא נגיד כינור. כינור. יהיה אפשרות לפסנתר. ואם הילד רוצה, הוא יכול גם סיטר. סופו של דבר, הפלטפורמה פותחה לבעלי מוגבלויות, ולכן לכל בעל מוגבלות טווח שונה של תנועה. לכן פיתחנו פיצ'ר בתוכנה שמאפשר לכל בעל מוגבלות לקייל את טווח התנועה שלו, וככה זה נראה. לצורך קיול נעביר את המפסק למצב צריבה. יש פה שלוש אפשרויות. לבחור כמה תווים הילד יבחר, תלוי ברמה שלו. אם הוא ברמה מאוד נמוכה, הוא יכול לבחור רק 3 תווים, ואם הוא ברמה גבוהה, הוא יבחר 7 תווים. בואו נבחר 5 תווים. בשלב זה אנחנו מורים לילד להביא את יד ימין לזווית הכי גבוהה, שומרים את הנתון וממשיכים. בשלב שלישי אנחנו מורים לילד להביא את היד ימין לזווית הכי נמוכה, שומרים. ועכשיו מתבצע קיול של הכפפה.